יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. אומר רשי, וישמע יתרו, מה שמועה שמע הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אז הרבה דיו נשפך על הרשי להסביר מה רשי מתכוון, מה שמועה שמע הוא בא. ודאי, מי לא שם כתוב, וישמע יתרו, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים, ויחד יתרו. לא הבנתי מה עשה יתרו שקיבל כל הכבוד הזה. מה רשי התכוון? אני לא קיבל כל הכבוד הזה יתרו, קיבל חתן מפעל הפיס. לא, את החתן קיבל לפני מתנתו, מה הקשר? אז בוא תשמע, וישמע איתו. וגם קיבל פרשה על השם שלו. אבל לפני מתן תורה קיבל את החתה. טוב, קודם כל בוא נראה, לפי סדר. רשי אומר, מה שמועה שמע הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מה רשי רצה להגיד? ודאי, יתרו שמע את קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. כתוב כי יוציא השם את ישראל ממצרים. אז מה רשי היה קשה לו? הרבה פירושים נאמרו בזה. פירוש אחד, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, על הפסוק ותמנע הייתה פילגש לאליפז בן עשיו. אומרת הגמרא, תמנע היא הייתה בת מלכים, והיא רצתה להתגייר ובאה לפני האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, ולא רצו לגייר אותה. אמרה, מוטב שיהיה שפחה אצל אומה זו ולא גבירה אצל אומות אחרות. אז היא רצתה להיות שפחה, אבל לא קיבלו אותה אבות הקדושים, אז היא הלכה לאליפז. אמרה, לפחות הוא נכד של עשיו, נכד של יצחק. אליפז בן עשיו, בן יצחק. אמרה, טוב, לפחות משהו אני אקבל. זו הייתה תמנע. אמרה, תמנע, אלך ויהיה פילגש. ותמנע הייתה פילגש לאליפז, ויצא העגל הזה, יצא ממנה עמלק. עמלק, אומרת הגמרא, בא וציער את עם ישראל, כי היה להם לקבל אותה. הם היו צריכים לקבל אותה, לגייר אותה, ככה אומרת הגמרא. וכיוון שהם לא קיבלו אותה, אז בא עמלק וציער אותה. לפי זה, יתרו שמע את מה שכולם שמעו, קריאת ים סוף כולם שמעו, שמעו עמים מרגזון. אבל יתרו ראה שלפני כמה דורות, אז תמנע באה להתגייר, ולא קיבלו אותה. אז הוא אמר, אם אני גבר עכשיו ירצה להתגייר, אז לא יקבלו אותי. אבל כשהוא ראה את מלחמת עמלק, אז הוא קישר, אמר, בטח, עמלק בא לעמידה כנגד מידה, לא רציתם לגייר אותה, אז הנה קיבלתם צ'פחה, קיבלתם את עמלק. אז עכשיו אם אני אבוא לו ויבקש להתגייר, הם לא ידחו אותי, הם יקבלו אותי, כי הם יפחדו שיקבלו עוד פעם צער. אז מה שמועה שמע הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. הוא שמע גם את מלחמת עמלק, אמר אני אבוא, יקבלו אותי. זה פירוש אחד. פירוש שני, הגמרא אומרת במסכת מנחות, בדף זין, אבימי התעקרה מסכת מנחות מנה, אבימי שכח את מסכת מנחות. ואבימי כשרצה להיזכר במסכת, אז הוא הלך לפני רב חסדא, ורצה ללמוד איתו. אז שואלת הגמרא, למה הוא הלך אליו? זה היה תלמיד שלך, תשלח שהוא יבוא אליך, שרב חסדא יבוא אליך וילמד, וילמד איתך. אז הגמרא אומרת, הוא אמר, באחי יהוה סייעת עמיל, באחי יהיה מסתי עמילתא. בזה שאני אתרח, רשי אומר, משום יגעת ומצאת. על ידי היגיעה שאדם מתייגע, אז על ידי זה אני אמצא. אז על ידי זה שאני אתרח ואלך לרב חסדא ואשאל אותו את הזה, אז אני אזכר יותר במסכת. יתרו, תשאל, של מה אתה אתרחת את עצמך לבוא אל המדבר אשר הוא חונה שעבר האלוהים, ללכת למדבר ארץ לא זרועה, בשביל מה אתה עושה את זה? יכלת אתה במקום שלך, איפה שאתה נמצא, שם תשב, שם תלמד, שם תחקור אחרי רצון השם. הרי כולם שמעו וכולם הבינו מה רצון השם. יכול להגיד לו, תעבור דרכי. מה? יכול ללכת ולחזור, אבל הוא בא אל המדבר הגדול, עזב את כל הכבוד שלו, והוא כביכול הולך להתאבד, מאבד את כל הקריירה שלו. אבל יתרו התבונן בשני דברים. רואים כאן, גם בקריאת ים סוף וגם במלחמת עמלק, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואתה רם את ידך, רם את מתך, ומתה את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. ואף על פי כן, כשהיו צריכים להיכנס לים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעקה? דבר לבני ישראל וייסעו. מה ייסעו? תקרא עליהם את הים, אני אמיסעו? לא.
שימסרו את עצמם על קידוש השם, שימסור את עצמו, שיזרוק את עצמו, אבל הוא יחנק, שימסור את עצמו, מה אכפת לך? מה, אל תשאל שאלות, אלא הקדוש ברוך הוא לא שואלים שאלות, מה שאני אומר תעשה. כשהם מסרו את עצמם על קידוש השם, אז באמת הקדוש ברוך הוא קרא להם את הים. במלחמת עמלק, אז גם כן, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח וגבר עמלק. אז כשהגמרא אומרת, משנה במסכת ראש השנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, אלא כל זמן שהיה מרים את ידיו, היו ישראל מסתכלים כלפי מעלה, משעבדים ליבם לאביהם שבשמיים. אז כשהם היו משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, אז ממילא הם היו מצליחים במלחמה. אז בשביל מה משה אומר ליהושע, בחר לנו האנשים וצא להילחם בעמלק? בשביל מה לבחור אנשים ולהילחם בעמלק? תגיד למשה, משה, תרים את הידיים, אהרון וחור יתמכו, אהרון מזה וחור מזה, ויתמכו בידיים שלו, כל הזמן הידיים שלו יהיו כלפי מעלה, כל הזמן היהודים ישעבדו את ליבם לאביהם שבשמיים, וככה הם ינצחו. משה אומר לו, לא, צא להילחם בעמלק, תבחר אנשים וצא להילחם בעמלק. רואים? לא סומכים על הנס. אתה תלך ותעשה את מה שאתה יכול. הקדוש ברוך הוא ישלים. אקרא לאלוהים העליון, לאל גומר עליי. הקדוש ברוך הוא יגמור. אבל אתה תתחיל ותעשה את מה שאתה יכול. את זה יתרו ראה. יתרו ראה את מלחמת עמלק, את קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. עם כל הניסים הנפלאות, הקדוש ברוך הוא רוצה את ההתרוממות של האדם. שאתה תתרומם, אתה תעשה את משהו. אם האדם יתרומם, אז בא לו סיוע משמיים, בא לו סייעתא דשמיא. יכול להיות שאפשר להגיד גם שיתרו, אנחנו נמצא במקום של הרבה עבודה זרה, מן הסתם, כאילו איפה שיש גויים. כן, אבל הוא כפר בעבודה זרה, ובשביל זה גם נידו אותו. אוקיי, זה אומר שהוא גם היה יכול מתי שהוא, אתה יודע, לא להחזיק שם הרבה זמן. ברגע שהוא נבדל מהם, עוזב הכל, והוא הולך עם ישראל, אז הוא... אפשר, זה בכלל לעזור. טוב, אפשר. נקראת ים סוף, כבוד הרב, כשאני... נקראת ים סוף היה שבוע שעבר, למה אתם מחזירים? אבל אני אזכיר עכשיו. בסדר. אני הזכרתי. את לא שמע, אנחנו שמענו, רק שני. אבל אפשר להגיד דבר נוסף. יתרו שמע, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, הרבה שמעו קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אפילו 40 שנה אחרי זה, רחב אמרה למרגלים, שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם. כולם שמעו, וגם נמוגו יושבי הארץ, כולם רעדו ושקשקו מעם ישראל. אבל אף אחד לא קם, אף אחד לא ידע לתפוס. יתרו שמע הוא בא, היה לו כאן איזה משהו. אתם יודעים מה הוא שמע? הוא שמע שני דברים. הוא ראה דבר והיפוכו. הוא ראה את קריאת ים סוף, והוא ראה את מלחמת עמלק. תראה, קריאת ים סוף, כל מימות שבעולם נבקעו. שמעו עמים ארגזון חיל אחז יושבי פלשת. אז איך זה שמיד אחרי זה ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים? איך זה? איך יש לעמלק אומץ? מכאן תלמד שמי שלא תופס את הרגע בזמן שיש לך איזה הלב שלך חם, אתה לא תופס את הרגע, תדע לך, עקוב הלב והאנוש, ככה ירמיהו הנביא אומר. הלב של האדם, אם לא תופסים אותו ברגע הנכון, בזמן שהוא מתעורר, אז תדע לך, אחר כך הוא יכול להיות קשה כמו אבן. אבן תהיה יותר רכה ממנו, מהלב של האדם. ככה זה. יתרו שמע, קריאת ים סוף מצד אחד, מצד שני, מלחמת עמלק. תראה איזה דבר והיפוכו. זה הרי הפך הגמור. אם לא תופסים את הרגע, תדע לך, זה הולך ונמוג, זה הולך ונמחק. וזהו, זה הרעיון. אדם צריך לתפוס את הרגע. כתוב, בעת ההיא הבדיל השם את שבט הלוי. בעת ההיא. היה זמנים מיוחדים. יש עיתות רצון לכל אדם ואדם. ואדם צריך לתפוס את הרגע כמו ככה, כמו חכה, לדוג את זה ולתפוס ותדע לך, זכית בנצח, אבל אם תדע לתפוס. משנה מזל מנוי אירבך סיפר, ממש מסיפור מעניין מאוד. הוא אמר שכשהוא היה בחור ישיבה, אז ההורים שלו היו צריכים לעבור לאיזו שכונה בירושלים. וכשהם באו לדירה שמה, אז הייתה דירה... שהיו גרים שם הזוג מהחלוצים. החלוצים האלה היו האנשים שעולים, שעלו מחוץ לארץ, מהעלייה, אבל לא היו שומרים תורה ומצוות. אנשים... זה מה שבת? אנשים שרחוקים מתורה ומצוות. לא, זה מה שבת? אנשים רחוקים מתורה ומצוות. והם היו צריכים לגור איתם, ביחד. אומר שה... מגורים ביחד עם המשפחה ההיא, זה אולי הם היו זוג, אבל הם רחוקים מאוד מתורה ומצוות. זה בכלל לא קל, האורחות חיים של אלה ואלה, זה לא דומה.
היו צריכים לדבר איתם שלא יחללו שבת, שלא... או בארץ, באותו בית. היו צריכים לדבר איתם וזה, אבל אומר שהם דיברו איתם, והם אמרו להם, אמא שלו אמרה להם, לשמור שבת, והם אמרו בסדר, אנחנו נשמור שבת, אבל בפועל, לא שמרו שבת. אז אמא שלו לא ידע מה לעשות, אז היא שלחה את שלמה זלמן, שלמה זלמן לא ירבך, היה בחור, אבל כבר אז בר חכימו, היה תלמיד, היה מחונן בכישרונות, אמרה לך ותדבר איתו, עם הבן אדם. הוא הלך ודיבר איתו, ובאמת התברר שהבן אדם קיבל על עצמו לשמור שבת, אבל הוא לא יודע מה זה שבת. אז הוא לא יודע שכשהוא מדליק איזה סיגריה בשבת, זה חילול שבת. בסדר, הוא רוצה לכבד אותך, אבל הוא לא יודע. אז הם... הוא הבין... זה שהחלוץ ההוא שם, היהודי, הבין מי עומד לפניו, כבר קלט מה מדובר. אז הם יצאו והחילו לדבר. אז הוא אומר לו, תשמע, ככה אותו אדם מספר על עצמו. אומר לו, תשמע, אני הייתי ברוסיה בזמן מלחמת העולם הראשונה, ההורים שלי היו רפורמים, האמא הייתה מדליקה נרות, אבל בליל שבת, בלילה, לא בפני כניסה שבת. מה אתה כבר יכול לצפות? מבן אדם שבכלל לא יודע כלום משמירת שבת, לא יודע כלום, מה זה בכלל יהדות, מה זה בורא העולם? ואז הוא מספר לו, פרצה מלחמת העולם הראשונה, ואני הייתי מגויס. הוא אומר, אני התגייסתי למלחמה, אני נמצא במלחמה, הוא אומר, אתה שוכב בתוך גומחה, רוב הגוף ככה מכוסה, הקנה של הרובה ככה עוד גלוי, ואתה יושב ויורה ויורה ויורה, אומר, מימין ומשמאל, אז נמצאים ככה אנשים שאני מכיר, יהודים, הם היו יהודים שומרי תורה ומצוות מהשכונה שלי שאני מכיר, אבל לא היה בינינו שום קשר. הוא אומר, ההרגשה שיש לבן אדם, אתה יושב ויורה, על מה בכלל המלחמה פרצה? מה אני עושה פה בכלל? סתם, אתה יורה, רק העיקר בשביל לפגוע במישהו שמולך, וזה שממול, המטרה שלו רק בשביל להרוג אותך, אין שום תועלת במלחמה. הוא אומר, אתה סתם יושב, כולך כואב ודואב, אתה מרוסק לחלוטין, והכדורים שורקים ליד האוזניים, שפשפים את השערות. הוא אומר שבאחת ההפוגות, אז הוא היה רואה את החיילים היהודים, הם היו פותחים באיזה ספר, והם היו קוראים, אז היה עושה להם ממש נחת רוח, הוא אומר, זה היה עושה להם ככה, איזה הרגשה טובה, היה מחיה אותם. הוא אומר, ואני הייתי ככה מתוסכל, ממורמר, אז כולי מדוכא מבפנים. הוא אומר, פעם אחת ניגשתי אליהם, הייתי חייב לראות מה הדלק שלהם, איך זה שכל פעם הם מרגישים, כאילו עכשיו הם מתחילים את המלחמה. הוא אומר, ניגשתי אליהם. ואז אחד הסביר לי, אמר לי, תשמע, יהודי, כל יהודי מאמין שיש בורא לעולם. והקדוש ברוך הוא משגיח על כל אדם בכוונה, בהשגחה פרטית, מכוונת. אין סתם בעולם. ואם אין סתם, אז תדע לך, אני נמצא פה עכשיו בשביל איזה שליחות שככה הקדוש ברוך הוא רוצה. כן, איך אומרים שהיה איזה יהודי בירושלים, ששמעו אותו בבוקר כשהוא קם, אז הוא אומר, מי שאלה, הקדוש ברוך הוא יש לו שליחות בשבילך היום. ככה הוא מדבר לעצמו. מה השליחות? שעכשיו תלך ותחפש את הנעליים. אז הוא הולך ומחפש את הנעליים, הוא אומר, עכשיו יצאת בת קול מהשמיים. מי שאלה, הסתיימה השליחות, מצאת את הנעליים. ואז הוא שם את הנעליים. מי שאלה, עכשיו יש לי שליחות בשבילך. מה? לך תטול ידיים. הולך נוטל ידיים, עכשיו הסתיימה השליחות. כל אחד יש לו... כל אדם הוא מושגח בהשגחה פרטית, בהשגחה מכוונת. הקדוש ברוך הוא רוצה ממך משהו. אז הוא דיבר איתו דיבורים כאלו של אמונה. הוא אומר, זה היה בכלל ממש חדש לי, לא שמעתי ולא ידעתי עד היום כלום מזה. אבל הוא אומר, אני ישבתי, ושוב פעם התחיל הקרב, אנחנו יושבים ככה בעמדות, ומתחילים לראות, ואני התחלתי לדבר עם עצמי. ואז אמרתי, ריבונו של העולם, אם באמת ישך בעולם, כמו שהם אומרים, אז אני לא יודע. אבל אתה שלחת אותי פה, אתה יודע שאני עד היום לא ידעתי כלום, אני מבקש ממך שתעשה לי סימן שאתה נמצא. והסימן שאתה נמצא זה שכדור ישפשף לי את האצבע, ואז אני אוכל להשתחרר בצבא. אם האצבע שלי לא יכולה לראות, אז אני אין לי מה לעשות בצבא וישחררו אותי. תראה לי סימן שאתה נמצא. הוא אומר, עודו מדבר, וכדור שפשף לו את האצבע, והוא מראה לרב שלמה זלמן אוירבך, ככה רב אוירבך סיפר, אומר לו, אתה רואה האצבע הזאתי?
איננה, כי לקח אותה אלוקים. זה אצבע אלוקימי, אתה רואה? באמת שפשף לו. הוא אומר, זה היה באמת, בשבילי זה היה גילוי אלוקים. אתה רואה, יש מישהו ששומע לך, שמה שאתה אומר הוא עושה. הוא אומר, זה פשוט חימם לו את הלב. הוא כמובן השתחרר מהצבא. הוא אומר, אני אמרתי, זהו, רק המלחמה נגמרת. אני עכשיו הולך וחוקר ודורש מה זה דת, מה זה תורה, מי זה הבורא לעולם, מה הוא רוצה ממני. אומר, הסתיימה המלחמה, עברתי בשלום את המלחמה. אומר, ונשארו לי 3 חודשים שהייתי צריך להשלים ללימודי חקלאות, לאגרונומיה. אמרתי, אני רק אגמור את 3 חודשים האלו, ואחר כך אני אלך ויחקור אחרי היהדות. הוא אומר, שסיימתי את 3 חודשים, ואחרי 3 חודשים, אז באתי לבית הכנסת, והלב כבר היה קר, קר. הוא אומר, לב אבן יותר רך מאשר הלב שלי היה. הוא אומר, אפילו ביום הכיפורים הלכתי לבית הכנסת, אבל הרגשתי שזה לא זה. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך, שתדע, אני אז לא ידעתי בזמנו עד כמה הלב יכול להיות מושחת כזה, עד כמה הלב, שאתה לא תופס אותו בזמן שהוא חם, אז אחר כך זה נגע, זהו, כבר הלך. הוא אומר, לך אני רוצה להגיד את זה, אם אתה באמת מדבר איתי על השגחה, על אלוקים, שיש בורא לעולם, אז אני רוצה להגיד לך, הנה, אני בעצמי חוויתי את זה, ואם אז בזמנו הייתי תופס את הרגע, אז היום אני הייתי מלמד אותך מה זה שבת. אבל אז בזמנו לא ידעתי, לא תפסתי את הרגע, אתה צריך להגיד לי מה זה שבת, אתה צריך להגיד לי מה זה חילול שבת. יתרו שמע ובא. הרבה שומעים, אבל הם לא באים. ואז הם מאבדים את הרגע שלהם. אדם צריך להיות חכם, תתפוס את הרגע. ואשרי אדם שתופס את הרגע ובא. ויש, לסיום, יש מסורה יפה מאוד. כתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. קדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, למשה רבנו, לך תדבר לעם ישראל, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבית ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי וכו', ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, אומר רש"י, אלה הדברים, אלה ולא יותר. זהו, אל תוסיף ואל תגרע. זה הדברים, תדע לכם, אתם ראיתם שעשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ועתיים שמוע תשמעו מקולי, והייתם לי סגולה מכל העמים, ואתם תהיו לי. כמה, הקדוש ברוך הוא מהלל ומפאר, זה במאמר המוסגר. אדם צריך תמיד לזכור, לא רק את מעמד הר סיני, לזכור, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, אנחנו שייכים לעם המיוחד, לא לרדת לקטנות, לא להתלכלך בקשקושים, בבוץ. ילד כשהיה קטן היה בבוץ. אנחנו תמיד צוחקים על עשיו. עשיו מכר את הבכורה תמורת נזיד עדשים. אבל השם ישמור, לפעמים אדם מוכר את כל כולו, לא רק את הבכורה שלו. בשביל נזיד עדשים, בשביל נזיד לא יודע מה, בשביל נזיד של... לא להתלכלך בבוץ, בשביל נזיד עדשים. לא למכור את ה... ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, יש מסורה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, כתוב ואתם פרו ורבו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. 3 פעמים כתוב ואתם. רמז יפה יש. כתוב שאברהם אבינו כשנזרק לכבשן האש, שהוא יציל אותו. חנניה, מישאל ועזריה, נבוכדנצר זרק אותם לכבשן האש, בא המלאך, צינן מבפנים, נבוכדנצר רואה 4 מבפנים. ראה גם את המלאך גבריאל שמבפנים. ראה גם את המלאך. ואמר להם, בואו, לא נבוא, עד שאתה מבטיח לנו. ואז הם יצאו. אז היה קידוש השם גדול מאוד. יצחק אבינו, כשהיה בעקדה, הקדוש ברוך הוא הציל אותו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעשלו מאומה. שואל היפה תואר, יפה תואר, אחד מהמפרשים הגדולים על המדרש רבה. לא. לא יודע. שואל היפה, לא. שואל היפה תואר, למה הקדוש ברוך הוא הציל את מי שרוצה למסור את עצמו על קידוש השם? הם, חנניה, מישאל ועזריה, באו למסור את עצמם באמת על קידוש השם? באמת הם מסרו נפשם על קידוש השם? כן, ודאי. הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות להם נס. הם שאלו לפני כן את יחזקאל הנביא, הקדוש ברוך הוא יעשה נס? אמר להם לא, הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים, אתה אמיתי או לא? אמיתי. אז תזרוק את עצמך על אמת, לא על איזה בלוף. תזרוק, כן, תזרוק. זרקו את עצמם באמת. אז הוא אומר, אחרי שהם ככה נחשפה וגם קלטה נפשם, עכשיו זהו, לא מות על קידוש השם. אז למה הקדוש ברוך הוא הציל אותם? תן להם שימותו על קידוש השם. ואז הקדוש ברוך הוא יקבל אותם שם עם מלאכי השרת, יביא אותם, כמו רבי עקיבא וחבריו. אברהם אבינו, שמה הקדוש ברוך הוא הציל אותו? יצחק אבינו, למה הקדוש ברוך הוא הציל אותו? אז הוא אומר, את חנניה, מישאל ועזריה ואברהם אבינו, עוד אני מבין.
הקדוש ברוך הוא הציל, כי היה קידוש השם, כולם רואים, כבשן כזה ענק והקדוש ברוך הוא מציל. תראו, יש בורא לעולם, העולם לא סתם הפקר, יש מישהו שמנהיג אותו. אבל יצחק אבינו, מה תענה? איזה קידוש השם היה? אברהם ויצחק היו שמה. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הציל אותם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יתחתנו, יהיה להם ילדים, שיחנכו את הילדים שלהם לתורה ומצוות. זה מה שהוא רוצה. וזה הקידוש השם פי כמה שיהיה. הוא אומר, זה המסורה. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, אלה שהיו מוכנים למסור נפשם על קידוש השם, הקדוש ברוך הוא עשה שיהיו חיים כולכם היום. השאיר אותם בחיים. שלא ימותו, הציל אותם. ואם תשאל למה, אבל הם יכולים למסור נפשם. כי ואתם פרו ורבו. כי הם יפרו וירבו, כי יהיה להם ילדים. נו, ואז מה אם יהיה להם ילדים? כי ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, כי הילדים שלהם יקדשו את שם השם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאנחנו נפרסם את שמו, שאנחנו נקדש את שמו, וכל מעשה שאדם עושה, אדם מגיע למניין, אומר לקדישך ונעריצך, כמה נחת רוח יש בשמיים, המשנה ברורה מעתיק, שבזמן שאנחנו אומרים קדושה, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תראו איך הם מקדשים אותי. אומר באותו זמן, הקדוש ברוך הוא סולח להם לישראל על העוונות שלהם. נחת רוח גדולה כשאנחנו אומרים אמני השם רבה. כל מעשה שאנחנו עושים, שאנחנו מקדשים את שמו יתברך, זה התכלית, לפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. איך מפרסמים? לא לעמוד עם רמקולים ברחובות ולהגיד יש השם בעולם. תיכנס לבתי כנסיות, תגיד אמן יהיה השם רבה מברך, תגיד קדושה, תגיד קדוש וברוך, ברוך השם וברך. זה מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא. שם יזכנו, ברוך אדוני בעולם, אמן ואמן.